הבטחנו לכם שנחזור לאנץ וגנץ החביבים האלה בהתחלה, וזה הזמן להגיד שלום לדוקטור אסף שכטר מחברת אמורפיקל. שלום אסף. מה כל כך מיוחד בסרטנים האלה? הסרטנים האלה, כמו רוב הסרטנים, יש להם שלד חיצוני. השלד החיצוני הזה מורכב... הם אכן נוקשים, גם נסים לצבות אותי. השלד מורכב בעיקר מרב סוכרים, מרב סוכר שנקרא חיטין, חלבונים, ומהרבה סידן, שבעצם מה שנותן להם את הנוקשות שלהם. והסרטנים הספציפיים האלה זה סרטנים אוסטרליים שחיים במים מתוקים. שכאן בארץ מגדלים אותם בערבה. כאן מגדלים אותם בערבה, במושב באר צופר, אצל בחור בשם יוסי בן. הוא מגדל את זה בחווה שלו, וחברת אמורפיקה למעשה השתמשה בסרטן הזה בתור האינספיריישן המדעי, כי יש פה איזשהו סוד טכנולוגי שהסרטן הזה בעצם פיתח ב-400 מיליון שנות אבולוציה. בואו רגע נקצר את 400 מיליון שנות אבולוציה. אתם הבחנתם שהסרטן הזה מחדש את השריון שלו במהירות גבוהה יחסית, נכון? אמת. האמת שכל הסרטנים, כמו כל רוב חסרי חוליות, למעשה משילים את השלד החיצוני שלהם בשביל לגדול. זה תהליך הגדילה שלהם. כן. הסרטן הספציפי הזה, כדי לא לאבד את הסידן, שהוא מצרך כל כך יקר בשלד החיצוני שלו, פיתח איזשהו מנגנון שבו הוא אוגר את הסידן באיברי הגירת סידן שנקראים גסטרוליטים, שזה הדברים האלה. בעצם זה הוצאתם מתוך הסרטן. הנה, אני מראה את זה כאן למצלמה. אוקיי, זה יצא מתוך הסרטן. נכון. אוקיי. והסרטן הזה למעשה, לקראת תהליך הגדילה שנקרא התנשלות, למעשה מנייד סידן מהשלד, כי הסידן מאוד זמין בשלד מבחינתו, יחסית למים שהוא חי בהם. כן. אוגר אותם משני צידי הקיבה, וברגע שהוא מגיע לשלב שבו הוא מתנשל, בעצם הדברים האלה קורסים לתוך הקיבה, והוא מעכל אותם דרך הקיבה תוך יומיים-שלושה, וסופג אותם לשלד החדש, ובעצם מאפשר להם לעבור הקשחה מחודשת. ואתם ראיתם את הסידן הזה ואמרתם, אופ, יש פה הזדמנות. אנחנו אמרנו שיש פה כמה דברים. העובדה המעניינת זה שהמהירות שבה הסידן הזה נספג דרך מערכת העיכול. למעשה הוא סופג את זה... העיכול שלנו. דומה מאוד למערכת העיכול שלנו. למעשה הסידן הזה קורס. תחשוב שהדבר הזה יכול להגיע ל4% ממשקל הגוף של החיה. איזה כמות סידן הוא צריך לספוג בזמן מאוד מאוד קצר. למעשה תוך יומיים-שלושה הוא סופג את כל הסידן הזה אל תוך השלד החיצוני שלו, עובר הקשחה ראשונית, ואז הוא בעצם יכול לצאת ולחפש אוכל כדי להשיג סידן חדש. וחברת אמורפיקל בשיתוף אוניברסיטת בן גוריון אמרה, אוקיי, יש פה משהו מאוד מעניין בתוך הדבר הזה. במשך 4 ומשהו שנים פירקנו את הדבר הזה לגורמים והבנו את כל המרכיבים החלבוניים שלו והסוכריים שלו וגם המינרלים שלו, כדי להבין מה כל כך מיוחד בדבר הזה. אז אם קיצרנו 400 מיליון שנה, 4.5 שנים, זה כלום בשבילנו? בואו נגיע לשורה התחתונה. מה גיליתם ומה אפשר להפיק מהסרטן הזה? השורה התחתונה היא, קודם כל, שהסידן שנמצא בתוך הדבר הזה הוא סידן במצב מאוד נדיר בטבע, שנקרא קלציום קרבונט אמורפי. זה המצב הלא גבישי. רוב המלחים בטבע נמצאים במצב גבישי שלנו. ולגוף שלנו יותר קל לספוג את זה במצב הזה? כנראה שכן, בדומה לסרטן. הסרטן משקיע אנרגיה כדי לשמור את זה במצב האמורפי, כי כנראה יש יתרון בספיגה שזה נמצא במצב הזה. ולמעשה אנחנו היום יודעים לסנטז את הקלציום קרבונט האמורפי על סמך בעצם הדאטה שהפקנו מהדבר הטבעי. כלומר, אתם יודעים בעצם ליצור בצורה מלאכותית את אותו חומר טבעי שהסרטן הזה מייצר לבד. אמת, אנחנו פה, מה שהחומר הזה שהבאתי זה למעשה כבר חומר כימי מסונטז. זאת אומרת, האבקה הזאת שבמבחנה, זה אותו דבר כמו זה, אבל זה מעשה ידי אדם. מבחינת הסידן, כן. זה קלציום קרבונט אמורפי בדיוק כמו הקלציום קרבונט האמורפי שנמצא פה באיבר הטבעי, כאשר האיבר הטבעי היום משמש לכל מיני אנשים שלוקחים את זה עם כל מיני תחלואות, מדווחים על כל מיני תופעות מאוד מאוד מעניינות. אתם מייצרים כבר תוסף מזון מהדבר הזה? אנחנו נמצאים בתהליך של בדיקת המוצרים שלנו שהם תוספי תזונה של קלציום, שהוא מבוסס על הדבר היפה הזה, ובעצם הם תוספי תזונה מאוד זמינים. ובמקביל אנחנו רוצים לבדוק האם כל האנשים שלוקחים את המוצר הטבעי ומדווחים על כל מיני השפעות תרפויטיות מאוד מעניינות, האם באמת זה עומד במבחן סטטיסטי מדעי, כדי לתכנן מזה תרופות בעתיד. דוקטור אסף שכטר, תודה רבה לך. תודה לך. מה עוד חדש? מדענים מן הצי האמריקני הודיעו כי השיגו פריצת דרך לקראת הפקת אנרגיה גרעינית בתהליך של היתוך קר במקום ביקוע אטומי. בהיתוך קר משתחררת אנרגיה מחיבור של אטומים קטנים לאטום גדול, תהליך זול יותר מביקוע גרעיני ובטוח.